עכשיו בוא אני אספר לך מה קרה. היו פעם חלבנים, אם אתם זוכרים, המבוגרים פה אולי זוכרים, בדימונה היו באים עם כלי כזה מלא חלב, והיו שופכים ממנו לכל מי שרצה חלב. אחר כך היו בקבוקים מזכוכית עם פקק כזה מכסף שהיה שמנת למעלה, והיה תקופות. אבל בזמנים שהיה חלב בתוך כלים כאלה, היה חלבן אחד שהחליט למה למכור חלב, קצת מים, לא רואים, זה חלב. מה שהיום קוראים 3%, 1%, אתה מבין? והוא היה ממלא מים וגם חלב ומוכר. אנשים לא הרגישו, אבל הוא עשה את הכסף מחלב וממים. יום אחד הוא עשה כל כך הרבה כסף, והוא הבין שגם לא בסדר מה שהוא עשה לאנשים. החליט, הוא ישנה מקום, ישנה מזל, מכר את כל רכושו, לקח 2 שקים מלאים זהב, עלה על אונייה למדינת הים. הייתה סערה, נפל למים, שק אחד טבע, שק אחד נשאר. הוא חזק, עד שהגיע לחוף. הגיע לחוף, עולה, מגיע לבקתה, מכניסים אותו, מוחצים אותו, מחממים אותו, הכל, מאכילים, משקים, והוא בוכה. אומר לו בעל הבקתה, תגיד לי, למה אתה בוכה? אתה צריך לשמוח, אתה ניצלת ממוות בטוח. הוא אומר לו, תשמע, אני אגיד לך, אני בוכה, היה לי 2 שקים של זהב, אחד נפל למים, אחד נשאר לי. תגיד לי, לא, מה? אמר לו, מה היו מעשיך? אמר לו, בגילוי לב, אני אגיד לך את האמת, אני הייתי חלבן, היה לי חלב, הייתי מערבב בזה, חצי זה. אמר לו, מה אתה רוצה? מה שבא מן החלב נשאר בידך, מה שבא מן המים הלך למים. הבנת? מה שבא מהקומבינה הלך בקומבינה, מה שבא אורגינל נשאר.